היי שוב לכולם, הבנתי שמלא אנשים שואלים איך מציירים שיער וממש בקיצור, אני אגיד לכם ששיער מציירים כמו כל דבר אחר. תכלס אתם יכולים לעצור עכשיו את הסרטון. אני הולכת להדגים איך אני מציירת איזשהו פורטרט שמצאתי באינטרנט ולדבר בעיקר על איך אני עושה את השיער של אותה דמות שנמצאת לי על הנייר. כמו שאמרתי בכל הסרטונים שלפני ובכל התגובות שלי אי פעם באינטרנט, עושים את הכל בג'סטשר. זה אומר שאני מציירת בקלילות ותוך כדי אני מדמיינת איך מה שאני מציירת מרגיש. אם זה שיער, אז איך מרגיש לגעת בו, איך מרגיש שהוא נמצא עליי, איך הוא נראה, איך הוא, איזה צבע או איזה מרקם יש לו, כל דבר שיעזור לי להבין מה זה. זה לא רק תמים, זה לא רק קווים, זה משהו שהוא מציאותי לי, שהוא מוחשי לי והוא נמצא לי כרגע על הדף. אני פשוט מקיפה אותו בקווים, אני מתייחסת לזה כאילו זה אפילו פסל, זאת אומרת, אני מציירת על זה, לא את זה. זה הכל כמובן בראש שלי, בדמיון שלי, ואם זה מספיק חי בדמיון שלי והיד שלי מספיק כלילה ומיומנת, זה יהיה גם חי בדמיון של מי שמסתכל לכם על הציור. חשוב לי להדגיש שוב, כמו בציורים הקודמים, שלא משנה מה אני מציירת, אני משתדלת שכל הזמן הכל יהיה באותה רמה של פרטים. זאת אומרת, אני לא עושה איזשהם קווי מתאר ואז עושה פרטים של פנים ואז תוחמת איזשהו אזור של שיער. יש אנשים שעושים את זה, תהיו בריאים, אין לי מושג איך אתם עושים את זה, עובד לכם סבבה. אני לא עובדת ככה, לא ככה למדתי. למדתי לעבוד על הכל כל הזמן. זה גורם לזה שבעצם אני כל הזמן רואה את כל התמונה שלי, ואם אני צריכה לשנות משהו, לתקן משהו, אין לי שום בעיה, כי בעצם לא השקעתי המון זמן באזור מסוים. אני כל הזמן יכולה למחוק, לשנות, לצייר על, כי זה כל הזמן באותה רמה הכל ביחד. אני גם עובדת עם עיפרון מאוד מאוד חלש, זה כמו בסרטון הקודם, פאבר קאסל HB, זאת אומרת שזה כמו בערך שני H של חברות אחרות. אם נורא חשוב לכם הקטע של העפרונות, פשוט לכו לארטה ותנסו את העפרונות, תרגישו איך כל עופרת מרגישה לכם. את רוב הציור עשיתי ב-HB הזה, אחר כך באיזשהו שלב עברתי לשנבי, מה שיש לי עוד בסרטון זה את מחק וטישו. ונייר A4, אני חושב שזה A4 240 גרם, אני לא יודעת למה בזבזתי דף כזה שווה על ציור של שעה ו-10 דקות, אבל סבבה. בקשר לשיער ספציפית, מיקמתי את הכתמים שלו בדיוק כמו את הכתמים של העיניים, של הפה, של הלחי, של כל השאר. זה פשוט עוד כתמים בציור שלי, כשאני מציירת אותם אני מודעת לזה שהם יושבים על מבנה תלת ממדי. זאת אומרת שהראש של הילדה הזאת הוא מין כדור עם איזושהי צורה של ראש, אבל הוא כדור, הוא מבנה תלת ממדי. והיה לי מאוד קשה להמחיש את זה שהוא תלת ממדי אם לא הייתי מציירת הרבה כדורים וקוביות וגלילים לפני שציירתי את הציור הזה. אז מומלץ, כל מי שרוצה ללמוד פורטרטים, תנסו קודם את הבייסיקס. פורטרט זה דבר מאוד מאוד מורכב. עכשיו גם כדי ככה שכל השיער יישב על מבנה תלת ממדי זה סבבה, אבל גם בתוך השיער יש כל מיני מבנים שהם תלת ממדיים, כל מיני קבוצות שיער שהם, לא משנה, תלוי לפי הצורה של השיער, כרגע זה כל מיני ספירלות כאלה שיוצאות ונכנסות ואין לזה שום חוקיות ושום דפוס קבוע שאני אוכל לעלות עליו ואז לעשות את הכל כאוטומט. שזה טוב לי מבחינה מסוימת, זה טוב לי אם אני אתרגל את זה הרבה ואחר כך אני ארצה לצייר משהו מדמיון. אז בעצם אני אתרגל שדבר שנראה לי טבעי בדרך כלל יש בו משהו שהוא אקראי, ואז גם כשאני אצייר מדמיון אני אדע מתי הציור שלי נראה מכני מדי או לא מציאותי, כשאני אראה דפוס קבוע או פאטרן מה שנקרא. אם אני אתרגל הרבה ציורים מהטבע, מרפרנס או ממודל, אני בעצם מתרגל להבחין בסוג של אקראיות שקשה מאוד להמציא אותו. זאת אומרת, זה פשוט משהו שהוא בא טבעי אחרי שפשוט מציירים המון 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 דברים מהטבע. אז בקשר לשיער, הדברים שהכי יש לי להגיד לכם זה תתרגלו הרבה, תדמיינו שאתם נוגעים בו,
ומבנים תלת ממדים, זה pretty much it. עוזר לי כאן, כן, יש פה איזשהו, זה לא טריק, אבל עוזר לי כאן שאני מציירת מאוד מאוד חלש, ובאיזשהו שלב אני לוקחת טישו ומטשטשת את כל הציור שלי. זה קצת כמו להוריד opacity לשכבה בפוטושופ, להוריד שקיפות, או פשוט לפתוח שכבה מעל ולצייר במברשת שהיא חזקה יותר. בעצם אני מטשטשת את מה שיש לי על הציור, ואז מציירת על זה, ואז נוצרים לי בעצם המון איכויות של גוונים, נוצרות לי איכויות של גוונים. גוונים וקווים וכתמים, שזאת אומרת, יש כתמים שהם מאוד מטושטשים ורקים, ואז אני יכולה לצייר בקווים חזקים וחדים, וזה ייראה שזה קופץ קדימה. זאת אומרת, מה שמטושטש יראה כאילו הולך אחורה, ומה שחד יראה כאילו קופץ קדימה, וזה גם יעזור לזה שזה יראה תלת ממדי. זה נורא מגניב, כדאי לכם ממש לעשות את זה, זה גם שזה משתמשים בכמה סוגים של אפרונות, כדי שתוכלו לעשות דברים שהם חלשים מאוד, ואז דברים שהם חזקים, זה לא רק לסקיצות ואז קלינאפ, זה גם בעצם לתת את המגוון הזה של האיכויות בציור, וזה גורם לציור לראות גם מציאותי יותר, גם טבעי יותר, גם מעניין יותר בעין, כי יש לה יותר על מה להסתכל, אין לה רק סוג אחד של קווים או סוג אחד של כתמים. מה עוד יש לי להגיד מעניין? עדינות עם העיפרון. תהיו עדינים עם העיפרון. באיזשהו שלב אני ארצה כן להשתמש במוחק כדי ליצור היילייטים למשל. ואם סיירתי מאוד מאוד חזק עם העיפרון שלי, אני גם אצטרך לעבוד מאוד מאוד חזק עם המוחק. לפעמים זה יעבוד לי ובאמת יצא לי ההיילייט שאני רוצה, ולפעמים זה יקרא לי את הדף. ולפעמים זה פשוט לא יעבוד כי יש לי חריטות על הדף. אז עדיף לעבוד כל הזמן מאוד מאוד בעדינות, זה גם עוזר לעניין הזה של איכויות בכתמים ובקווים, וזה גם פיזית מאפשר לי לעבוד יותר בצורה נוחה. זאת אומרת, כשכל הציור שלי בנוי משכבות מאוד מאוד עדינות, אז כל מחיקה קטנה שאני אעשה תוכל באמת למחוק ולעשות קטע לבן, כמו בשיער עכשיו, נגיד אם היה לי שיער בהיר יותר, אז הייתי צריכה עוד לעשות את זה הרבה יותר עדין. וגם סביר להניח שהייתי עושה רקע קצת יותר כהה, כדי שבאמת כל הקצוות שיער המוארות האלה יקפצו החוצה כשאני רק אגע בהם בעדינות עם המוחק. דרך אגב, הקטע הזה של לדמיין שאני נוגעת מאוד מאוד מתחבר לעדינות שבה מציירים, כי אם אני עובדת מאוד חזק עם היד אבל אני מדמיינת שאני נוגעת במשהו רך, זה קצת סותר, כי אם זה משהו רך ועדין, סביר להניח שאני אגע בו גם מאוד בעדינות, אז התנועה הזאת של המוחק ושל העיפרון כדאי שתהיה מחוברת למה שאתם מרגישים בזמן שאתם מציירים. דבר אחרון שאני אדבר עליו זה פרטים. אל תרדו לפרטים ממש ממש בהתחלה, גם לא באמצע. אני רואה את הפרטים ממש בסוף כשאני ממש בטוחה ששם הם צריכים להיות. מה שאני עושה, אם שמתם לב לאורך הציור, אני ממקמת כתמים כלליים מאוד. זאת אומרת, אני מדבר עכשיו נגיד על העיניים, אף והפה. בהתחלה העיניים היו שני כתמים, הפה היה גם מין קו כזה, כתם שמתארך, ונחיריים היו בהתחלה אפילו כתם מחובר, אפילו לא היו שני נחיריים. אני עושה את זה כי שוב, אני לא 100% בטוחה מההתחלה איפה כל דבר יישב, אז אני עושה אותם בכתמים מאוד מאוד כלליים וקצת יותר גדולים מהגודל שהסופי שלהם, כדי שאני אוכל פשוט תוך כדי הציור להקטין אותם, לשנות אותם, ואפילו לשנות לפה באיזשהו שלב שיניתי זווית כמעט, זאת אומרת, בהתחלה הייתה עצובה, עכשיו מחייכת. זה הכל מתאפשר בגלל שאני עובדת מאוד בעדינות ובכתמים מאוד מאוד כלליים בהתחלה, ורק ממש ממש בסוף, זאת אומרת, דברים כמו ריסים או הברקות של אישונים, בסוף, בסוף, בסוף. כי דברים כאלה הם עובדים עליהם בהתחלה והם נורא יפים ואז צריך להזיז אותם, זה פסה. אמרתי שזה הדבר האחרון שאני מדבר עליו ונראה לי שזה באמת הדבר האחרון שאני מדברת עליו. רציתי להגיד תודה לכל החברים שלי שנשארים חברים שלי אחרי שהם שומעים איך אני נשמעת. אני לא אמנתי שככה זה נשמע בהקלטה, אז אוי ואבוי. וזהו, יש עוד ממש מהזמן לציור, תהנו, יאללה ביי.